אנחנו ממשיכים ואנחנו נמצאים במשלי פרק ח' פסוק י"ב. אני חוכמה שכנתי עורמה ודעת מזימות אמצע. אני חוכמה, מי זאת החוכמה? חז"ל למדו אותנו שהפוך בה והפוך בה דכולה בה, משמע שגם חוכמות רגילות אנחנו יכולים למצוא בתורה. הרמב"ן מסביר שבתורה עצמה כתובות כל החוכמות בדרך של רמזים. היום אנחנו יכולים קצת למצוא עם המחשבים, כבר היו כנוסים יותר בתורה, אם רואים בפיגימטיות, על האותיות המיוחדות, כמו שהרמב"ן אומר. אני רק יכול קצת לומר מהניסיון, מי שלמד גמרא לפחות, יש לו אפשרויות רבות יותר להעמיק בכל מיני דברים. זה עובדה שמי שלמד גמרא בולט בדרך כלל, אני זוכר מה שהיה, זה סיפור ישן לפני 60 שנה כבר. היה בחור שהלך מכל תורה לאוניברסיטה, הוא היה גאון במתמטיקה, הוא היה עכשיו, היה אחד כבר בפנסיה, היה גאונים. אנחנו עושים בפרק ח' פסוק י"ב, היה אחד מהגאונים, כשבתור תלמיד שאל שאלות חזקות. ומה במשנה? במשנה אנחנו עושים. חברים אמרו, מה אתה מתפלל ביום הישיבה? בעצם ברור שביום הישיבה בדרך כלל בולט יותר. וככה זה, אנחנו עושים את זה בכל מיני דברים. אני חוכמה שכנתי עורמה. זה פרק? פרק ח' פסוק י"ב. אומר שלמה המלך שמי שלומד תורה, יש לו יותר, גם בחוכמות אחרות הוא מצליח יותר, במיוחד בנוגע בתלמוד הגמרא. אני זוכר שהייתי פעם משחק בתור ילד עם גיסי לעתיד, שאנחנו היינו גדלנו יחד. והיינו משחקים שם בתור ילד צעירים, ילדים. הוא היה תמיד מנצח אותי, כי הוא יותר מוכשר ממני. כשאני התחלתי ללמוד גמרא, אני הייתי מנצח אותו. אפילו בדבר כזה, אומנם קשה להביא ראייה מילדות, אבל בכל זאת אני זוכר, ברגע שהתחלתי ללמוד גמרא, היינו משחקים שם, לרוב היה מנצח אותי, הוא היה יותר מוכשר ממני. כשהתחלתי ללמוד גמרא, אני התחלתי לנצח אותו. בבתי המשפט, אני יודע שהשופטים אומרים שעורך דין שבא ותוקף אותם, בצורה שמעמיקה יותר, רואים שהוא למד גמרא. זה אומר שלמה המלך, אני חוכמה שכנתי עורמה. היה לי גם סיפור, קרוב שלי סיפר לי סיפור יפה מהונגריה. יום אחד בא אדם עם הבן שלו לרשום אותו לישיבה, גוי. המזכיר הבין שבא לחפש עבודה, ניקיון או משהו כזה, אמר, יש לי עובדים. אבל לא, אני רוצה שילמד בישיבה, שאל אותו, מה פתאום, אני רוצה שיהיה חכם כמו היהודי. ובין שבישיבה זה אומר. לכן קוריאה היום, לומדים, בקוריאה הדרומית לומדים הרבה גמרא, הם טוענים שכל הגדלות שלנו זה לא מעל הגמרא. כל החוכמה שלנו. גם הסינים מתעניינים. הסינים מתעניינים, הם חושבים בגלל הכשרות. הרבה סינים אוכלים אוכל כשר, כי הם חושבים שהאוכל הכשר תורם לנו את החוכמה. במידת מה הם צודקים, כי כתוב שהעבירה מטמטמת ליפו של אדם. אז אוכל כשר, יש לזה משמעות יותר. זה נכון במידת מה, אבל זאת השאלה אם לגוי זה עוזר. בכל פנים, אנחנו רואים שהחוכמה שוכנת עורמה. אני חוכמה שוכנת עורמה, ודעת מזימות אמצע. את המחשבות, דעת מזימות, את המחשבות, אני אבין. השאלה, מה הכוונה? מה זה דעת מזימות? מה הכוונה? אני אראה לה את המרדים, מקרה קצת את המרדים ונראה מה הוא מסביר. העורמה היא הכוח אשר בנפש לשקול כל דבר טרם לעשות אותו. כמו שכתוב, כל ערום יעשה בדעת ויתנוחו הוא הפתי. לפעמים יערים אדם גם לרע, אבל מי שאוסף את נפשו חוקי החוכמה, הוא ישתמש בעורמתו לחשוב דרכו על פי דרך חוקי החוכמה. ולהתייעץ עם נפשו בכל דבר ולערום שיהיה מעשיו כפי חוקי החוכמה. זה מה שאומר, לתת את הפנים עורמה.
אומר, אומר, זה תכנון מראש, זאת אומרת, איזו חכם הרואה את הנולד, הכוונה מסתכל קודם מה לעשות. לא רק שיודע מה נולד, אלא הכוונה רואה את הנולד. שהחוכמת לומדים לה עכשיו לתכנן את הדברים נכונה. לדעת מזימות נמצא, מזימות מחשבות עמוקות ברוחה. על ידי שימיק במחשבת החוכמה, ימצא הדעת להשיג ידיעה ברורה ממנה. על ידי עומק העיון, יקבעו חוקים ליסוד נאמן אשר שור יקבעו במוסדות השונות. זאת אומרת, יוכל להעמיק יותר מרגיל. יראת השם, החוכמה העיקרית מביאה גם יראת השם. כמו שחזל אומרים, על ביתי עזבו בתורתי שמרו, שהמאור שבתורה מרזרם למותר. התורה, אמר זה, יראת השם, סנות רע, גאה, גאון, זה דרך רע, ופיתה פחות צלטי. לסנור גאווה. חזל אומרים הרי, כשהתורה נשאלה למים, גם מים עוזרים מקום הגבוה, יורדים למקום הנמוך, כך התורה מלמדת את האדם, את הענבה. אדם, מי שלמד תורה באמת יודע כמה הוא לא יודע. אחד מהדברים של הוכחה. אספר לכם סיפור שהיה פעם, תלמיד, בהתחלה, לפני הרבה שנים זה היה, למד פה בישיבה תלמיד, כתב כל הזמן. כל שיעור היה כותב, כותב, כותב. יום אחד הוא בא אליי, מה, אני לא מבין. ברוך השם, עכשיו אני מתחיל להבין שאתה יודע משהו. קודם הכל היה ברור, סימן שאתה לא מבין כלום. עכשיו שאתה מתחיל לצעוק, אני לא מבין, זה סימן שאתה התחלת להבין. אחד מהדברים החשובים זה לדעת איפה אני יודע ואיפה אני לא יודע. זה אחד מהדברים, זה מה שכאן. גאה וגאון ודרך רע ופי תהפוכות צלטי. אמר הוא מתכוון לפי תהפוכות פה, שהתורה הזו... פי תהפוכות, דרך רע ופי תהפוכות צלטי, שני החוכמה שיתלכה בדרך טוב ותלכה. זה מה שאולי מתכוון, מה שאמרתי, את המדרש מאיך. על בי אותי עזב ותורתי שמר ושעד מהו שבתורה מרזירם למותיו. אז הוא מסביר. יראת השם, שנות רצונה את הרע, את הגאה, גאון, הכל דרך רע, כל הדברים האלה, זה התורה שונאת. אחד, איך אומרים, מודים דרבנן, אנו שפחיו. זה מליצה, יש מודים דרבנן ב-18, אנחנו אומרים את זה מודים דרבנן. אז החכמים אומרים, מודים דרבנן זה השבח שלהם. הכוונה שאדם שהוא מודה בקלות על טעות, אם הוא טעה הוא אומר, טעיתי, הוא לא מכסה את זה. זה אחד מהדברים החשובים של תלמיד חכם, שאומר, כשהוא טעה, אז הוא מיד מקבל את האחריות על הטעות, הוא אומר, טעיתי, הוא לא מתחבק מהטעות. לי עיצה ותושייה, אני בינה לגבוה. אז חזר משתמשים בפסוק הזה על מי שלומד תורה לשמה. זוכרת, עיצה, תושייה, אני בינה לגבוה. מה זה עיצה ומה זה תושייה? עיצה זה עיצה מעשית. תושייה, בשפה שלנו היום, זה משהו מעבר לנורמלי. כשאדם פתאום מגלה תושייה, הכוונה... מה פירוש תושייה? מה? זהו... יותר, דבר שלא חושבים עליו, לא מחשבה רגילה, מחשבה לא רגילה. יש עיצה טובה, הכוונה, אדם נותן עיצה נכונה, זו עיצה נורמלית, כך צריך להיות מי שמבין את האובייקט, יודע לתת עיצה טובה. זה עיצה, זה עיצה. שבדרך כלל כל מי שמבין יגיע למסקנה הזאת. אבל תושייה זה דבר שייחודי לו. הוא תפס... גילה תושייה, זאת אומרת, גילה עם כוח מיוחד, מה שאין לאחר, לא רגיל למצוא אותו, מה שלא תמיד מוצאים אותו. זה נקרא תושייה, בשפה שלנו. חז"ל אומרים למה נקרא תושייה שמטש את כוחו של אדם. זה גם כן, המילה תושייה, כמו שסיפור עם ריש לקיש, כשריש לקיש חזר בתשובה, באותו רגע רצה לקפוץ חזרה לשפת הנהר, כמו שהוא קפץ קודם, כבר לא היה יכול. למה? זה נקרא תושייה. גם אצל איפה רות הוכיחה את עצמה שהיא חזרה בתשובה באמת כשהיא רצתה להתגייר, והיה כי מתאמצת, כך אומר הגר"א. אותו רגע שהחליטה להתגייר, כבר היה לה קשה ללכת.
אז רותי, נעמי הבינה שרות באמת לקחה את זה ברצינות. תושייה, ברגע שאדם מחליט, אז הכוחות הפיזיים שלו משתנים, זה באים כוחות רוחניים. אבל בוא נראה מה זה, כן, עכשיו אוף, בוא נראה את המלבין, עכשיו מלבין אומר. עיצה זה הסכמה שיסכים איך לעשות בדבר שיש בו כמה דרכים, ומכן בזה זה יבחר, מה כדאי? הסכמה להחליט את הדרך הנכונה זה עיצה. מאחר שגדר החוכמה היא בדבר שיש בו שני דרכים במציאות, החוכמה תלמדנו מה כדאי לבחור. אם כן, חוכמי החוכמה היא מצאות אל האדמה ואיזה דרך הדרך. מה זה תושייה? המעשה בחוכמה, כמו שכתוב, יספון לישרים תושייה, שהשם הכין במעשים נפלאים שיעשו בכל דור פי החוכמה על ידי שם שם, זה דבר חריג. תושייה, גם פה הוא רוצה לומר, עשייה חריגה, הצלחה לעשות דברים שאחרים לא חושבים עליהם, זה תושייה. זה כהרבה פעמים קורה שבן אדם נמצא בלחץ, והקדם לא נותן לו איזושהי חוכמה פתאומית, עושה משהו, הוא מציל את עצמו. אז אומרים, בואו, גילה תושייה. בעיקר זה סיפורים במלחמות, כשמישהו מגלה איזה כוח מיוחד פנימי להציל את עצמו, את החברים, אומר, הוא גילה תושייה. לפי המאבים זה גם כן קשור לזה, תושייה הכוונה, עיצה לא רגילה. עיצה נורמל, חכמה, זה עיצה. תושייה זה יותר מביצה חכמה, זאת אומרת, זה ייחודית. שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם איזה חכמה מיוחדת. אני בינה לגבורה. מה זה לגבורה? לגבורה. החכמה נותנת גבורה. מה זה גבורה מדברים פה? אם גבורה פיזית, אני לא מבין שזה גבורה פיזית, זה לא יכול להיות גבורה פיזית, אלא... מה זה הגבורה? שאני נותן גבורה לישרים לפעול תושייה. איזה גבורה? אולי... שאדם מבין את הדבר הזה... לא. אני אנסה לראות לפי הרלב"ג אולי יותר יובן לי. עיצה אומר כמו המלבים, כי עיצה תלקח בדברים עצמיים, כי במשך מישהו חלש אחור מתחמם אותו, תן לו עיצה איך יתחמם. איזה אוכל יאכל. תושייה רוצה לומר השגת הנימוס המושכל אשר דברים ומהותו משיגה עצמאים. זה משהו אחר אומר, הגבורה, מה זה כאן ניגורה? עדיין לא רואה כאן ההסבר שמסביר לי מה זה ניגורה. זאת אומרת, עניין בנפלאות נקרא גבורה, אשר לא יבוא בסיבות העצמאיות. הוא לא מדבר על גבורה פיזית, אלא... המצודו דוד אומר כאן פירוש אולי הכי טוב להבין את זה. מה שהוא רוצה להסביר לי, גבורה הכוונה, גבורה נפשית להילחם נגד יצר הרע. אני בינה נותנת לאדם להבין נכון את החיים, נגבורה על ידי יתגבר עליו, יוטש יצר הרע ואני אוכל ותוכל להתגבר עליו. כפל הדבר פעמים הרבה כדרך המיצה לחזוק העניין. בי מלאכים ימלוכו ורוזנים יחקקו צדק. על ידי חוכמה מלאכים ימלוכו. חז"ל לומדים מכאן שתלמידי חכמים נקראים מלאכים. גם עם ישראל נקרא מלאכים, אבל בגלל שיש להם את החוכמה יותר רגילה, אז אפשר לראות את זה בכל העולם. בהנהגות בעולם בדרך כלל מעורבים יהודים. מהפכה קומוניסטית האלה, מהותן הרבה יהודים. בארצות הברית גם כן, האנשים שהיועצים בדרך כלל הם יהודים. לנשיאים יש תמיד יועצים יהודים, בכל מקום תמצא את היהודי. אז אני עצה בתושייה, אני בינה, אני גבורה, מי מלאכים ולא פה. הם נותנים עצות, אז המלאכים משתמשים איתם. שמואל הנגיד היה משנה למלך לגרנדה. דון יוסף הנשיא היה משנה למלך בתושן טורקיה של
מלך של טורקיה, הסולטן של טורקיה. אבל אנחנו יכולים לראות את זה היום, גם כן. גדולי הדור הם מלכים בלי שיש להם משרה רשמית, הם מלכים. הם תופסים את עמדה ציבורית ששואלים אותם. ראשי ממשלות היו הולכים לרב שך, לרב עובדיה. זה מלך, זה בלי כתר, אבל זה מלך. מי שגדול בתורה, למעשה יש לו השפעה כמו, על הציבור כמו מלך. מי מלכים מלוכו? ורוזנים, רוזנים זה מלשון שרים. רוזן היום זה פרינס, נסיכים, ככה בעברית של היום. אבל רוזנים פה זה כוונה, לא יודע הבדל בין שרים לבין רוזנים, זה גם כן אחד מהתפקידים. רוזן זה בדרך כלל פחות, שר זה בפועל יותר, בי שרים יסורו ונביאים כל שופטי צדק. על ידי חוכמת התורה, אדם מגיע לשליטה ציבורית גם כן. שומעים את דרכו, הם תרגמים רוזנים שרים, חוקים, הם עושים חוקים, חוקים גם כן. זאת אומרת, הם אומרים לציבור מה לעשות והם מקבלים את דעתם. בשרים יסורו, השר שמסתרר על הציבור, אם הוא מקבל את חוכמת התורה, אז שומעים לו, הוא נדיבים כל שופטי צדק. עכשיו צריך להבין מה זה כאן הנדיבים, מה שייך פה נדיבים. הנדיבים, למי הוא מתכוון? הנדיבים, נדיבים, אני לא כך הבנתי למה מתכוון נדיבים. נדיבים זה גם כן, יכול להיות זה הכוונה, נדיבים זה העשירים שמשפיעים על החברה גם כן, אז רק אם יש לזה גם תורה, חוכמה של התורה, אז הם עושים נכון. אולי, כי בימינו נדיב זה הכוונה, מה שאנחנו קוראים ספונסר, אדם שתורם לחברה. השאלה פה, אף אחד לא תרגם את זה, לכן אני לא יודע מה זה. הוא מתרגם שר אחרי שלטון, התרגום אומר השלטון, לשון שלטון נדיבים, אבל אני מחפש פה במפרשים. מי זה הנדיבים פה? נראה, אולי מה נסתכל עם המה נגדיר. נדיבים. בי שרים מסור ונדיבי כמו שפז. כל אלה יקבלו חוקים מן התורה שהיא החוכמה העליונה שמסרה חוקים כלליים למשפטי המלך ומשפטי השרים. קיבוץ, אני לא מסביר מי זה הנדיבים. התג הוא מתרגם גם כן שלטונות. סוג של שלטון, ואולי גם זה בגלל שהשיר, אתם יודעים, בעל המאה ובעל הדעת, אנחנו אומרים תמיד. מי שנותן כסף לציבור, הוא קובע הרבה דברים לציבור. אז אולי זה אפשר לומר שזה כפשוטו, נדיבים בשפה שלנו, ספונסרים. זאת אומרת, אלה שתורמים לחברה בכספם. עכשיו אומר, אני אוהבי אהב, ובשחרה... כן, אז אני אוהבי אהב, מי שאוהב אותי אני אוהב אותו, מי שאחראי ימצא אותי, מי שמחפש אותי ימצא אותי. עושר וכבוד איתי, עון עתק וצדקה. מי שמחפש אותי ימצא עושר וכבוד, עון עתק. בעברית שלנו היום עון עתק זה הרבה כסף. עתק זה הרבה. עתק, הם מפרשים לשון חוזק. עון עתק, לשון חוזק. עון עתק וצדקה. זאת אומרת, זה מאפשר לאדם לתת הרבה כסף וצדקה. אתם יודעים שגדולי הדור מחלקים המון כסף, וזה לא כסף שלהם, אבל מפקידים בידם המון כסף.
לא יודע אם אתם יודעים את זה. רב שמזרמן, רב, כולם, רב שטיינמן, הם שולטים על המון כסף, לא שלהם. הם מחלקים את זה למוסדות שצריכים את הכסף. זה אומר טוב, רגע, מי שלומד תורה נשמע, הקדוש ברוך הוא מפקיד בידו גם הון תתק. הוא לא צריך להיות עשיר, אבל הוא שולט על כסף יותר מהעשירים. הוא נותן הוראה לעשירים לתת, והם נותנים. אז זאת אומרת, זה מה שמסביר, שאם אדם חי בגדלות של תורה, יש בידו גם עושר וכבוד איתי, הון עתק בצדקה. הון עתק בצדקה, כי כל המטרה של הכסף הזה זה שצדקה. לא שמחזיקים את זה ביד, אלא הם פשוט אומרים, להשאיר זה, תתן שם, תן שם, הם נותנים. וזה, מדברים על הרבה הרבה מיליונים, לא על כסף קטן. זה מה שאומר, הון עתק. עתק הם מתרגמים מלשון חזק, הרבה. אז זאת אומרת, מי שאוהב את התורה זוכה להגיע למדרגות גבוהות, ואז דרכו עוברים הרבה כספים של צדקה. עכשיו אומר, טוב פרי מחרוץ ומפז, נטועתי, מכסף נבחר. לכן אומר, פרי החוכמה זה שווה יותר מזהב, חרוץ זה זהב יקר. שם שם, לא יודע למה קוראים לזה חרוץ, שם של זהב מיוחד היה חרוץ. לא יודע, אני אשמח מה זה נקרא, בשפה שלנו לא משתמשים בזה, אבל בעבר המילה זהב חרוץ היה נחשב זהב יקר. כן, אולי בגלל שאנחנו לא יודעים להבדיל בין סוגי זהב, למה זה נקרא זהב. יש חרוץ ופז, סוגים של חשיבות של זהב. הוא תבואתי מכסף נבחר. יש פרי ויש תבואה. מדוע? מה זה פרי? פרי זה בדרך כלל תוספת, אפשר לחיות בלי פירות. אבל בלי תבואה אי אפשר, לחם. אז זה אומר ככה. יש, הזהב זה בדרך כלל דבר שנמצא במחסן, בבית, בסייף. שמים את זה בכספת. את הכסף משתמשים יום יום. לכן אומר, תבואה זה אוכל, לחם. זה כמו כסף. שמשתמשים בו יום יום. ואז לכן אומר, הפרי, זה טוב לאכול אותו, זה גם חשוב לבריאות, יש בזה מינרלים, ויטמינים חשובים, אבל אתה לא אוכל אותו יום יום, או לפחות אתה לא אוכל אותו כמו את הלחם. זה אומר טוב, הפרי שלי זה יותר טוב מזהב ומפס. והתבואה שלי, שזה דבר שנחוץ יום יום, זה יותר טוב מהכסף, שבזה אתה קונה כל מה שאתה צריך. לכן הוא משתמש תמיד בזהב הכסף. הזהב תמיד משמש דבר יקר ונכבד, אבל לא שימושי. לכן אומר ככה, יש שני דברים בחוכמה. יש החוכמה הפרקטית של יום יום, ויש החוכמה יותר עמוקה, שזה משתמשים בזה רק לזמנים מיוחדים יותר. ואורח זקה הלך בתוך נתיבות משפט. החוכמה מביאה את האדם שילך בדרך צודקת, צדקה, וגם לפי המשפט. להנחיל אוהבה יש ועוצרתם. חז"ל אומרים את הפסוק הזה, סוף המשניות. עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל שי עולמות, להנחיל אהבה יש. היום יש שאלה גדולה במדע, האם העולם שלנו זה עולם אחד. אין שום הוכחות להגיד שיש כמה קוסמוסים. אבל היום אני רואה, קורא על זה שרוצים, כיוון שרוצים לברוח מהשאלה מי ברא את העולם, אז רוצים להגיד שיש הרבה עולמות, הרבה קוסמוסים, אפילו הרבה קוסמוסים, לא קוסמוס אחד. זה דווקא מתחיל להתקיים באמת שחזל אומרים פה שיש הרבה עולמות, שקדוש ברוך הוא ניתן לו 300 עולמות. דווקא זה מעניין אותי היום, כי היום אני קורא על, דווקא על השאלה הזאת, מישהו כתב ספר נגד הכפירה, כי היום לא ידעתי שיש כזה חוצפה בעולם לכתוב ספרי כפירה, חשבתי שכבר העולם מתפקח. היום אחרי המפץ הגדול, שאנחנו יודעים שיש שמוכרח להיות בראשית, אז אנחנו כבר מגיעים לחומש, המילה הראשונה בתורה זה בראשית. למה? למה המילה הראשונה בתורה? כי הקדוש ברוך הוא עשה את הבראשית, זה חשוב מאוד, כי עד לפני 4 שנים בערך, עוד היה מקום לתיאוריה שהעולם ישן. הם שאלו, כמו שאלוקים נצחי, אולי העולם גם נצחי, היום אנחנו יודעים שזה לא בא בחשבון. זה ביג בן, איבד אותנו שיש התחלה לעולם.
אז בגלל שיש התחלה לעולם, אז אתה מוכרח להגיד, כמו שהחינוך מסביר, החינוך מסביר מה זה כיבוד אב. אתה צריך לכבד את אבא שלך, למה? כי אבא שלך יש לו אבא ולאבא לאבא, עד אבא הראשון, מי זה אבא הראשון לאלוקים? דרך כיבוד אב אתה מגיע לאלוקים. אותו דבר אנחנו רואים בכל השיטות, אפילו נגיד שהעולם היה, השם ברא את העולם דרך אבולוציה, זה לא, אין לנו הוכחות שככה השם ברא את העולם דרך אבולוציה, אבל אפילו אם נגיד שקדוש ברוך הוא ברא את העולם דרך אבולוציה, אז אתה מוכרח לבוא להתחלה. היום יודעים את זה כבר, אז מה הם רוצים לעשות? נגיד שיש הרבה עולמות, זה נכון, הם צודקים, יש הרבה עולמות. שאלה אם זה בתוך הקוסמוס שלנו או בקוסמוס אחר, זה כבר אני לא יודע. אבל לכן אומרים חז"ל, להנחיל עולם מה יש. יש, חז"ל אומרים שכל צדיק וצדיק יקבל 300 עולמות, זאת אומרת שיש הרבה עולמות. השאלה אם זה חוץ מהקוסמוס שלנו, בתוך הקוסמוס שלנו, אתם יודעים שגם הקוסמוס שלנו הוא פנטסטי. 42 מיליון שנות אור, מה שאנחנו יודעים היום. הקוסמוס שלנו, הגודל שלו, 42 מיליון שנות אור. וזה ברור שנברא בצורה לא נורמלית, כי אם נגיד לפי הכללים של הפיזיקה של היום, אנחנו לא יכולים להבין את זה. 42 מיליון שנות אור. זה הקוסמוס שלנו היום. מה שאנחנו יכולים להבין, גודל הקוסמוס שלנו. אז אפשר להבין, בתוך הקוסמוס שלנו יש הרבה עולמות. אני לא יודע איזה עולמות מתכוונים פה, אם עולמות פיזיים, מי צריך אותם. בוודאי שזה דברים יותר חשובים, עולמות רוחניים. אז זה מה ש... לכן אני שמח, כשבדיוק אני היום קורא על זה, באוטובוס אני קורא על השיטה הזאת, שהם רוצים להגיד שיש הרבה קוסמוסים. זה לא בא להפריך את זה, שזה לא יעזור להם כלום, אלה אפיקורסים. אז הם רוצים להגיד, אז יש כמה עולמות, זה מה זה חשוב. אותו שאלה, יש מי שברא את העולם את הקוסמוס שלנו, מי ברא את הקוסמוס השני, אם יש כזה. אבל חז"ל אומרים, הרוצה לשקר, ירחיק עדותו. מי שרוצה לשקר, הוא תמיד מרחיק את הדברים שלא תוכל לשאול אותם. אבל אנחנו כן שואלים, אז יש עוד קוסמוס, מה זה חשוב? מי ברא את הקוסמוס הגדול? אבל זה מה שמעניין אותי, כי מה שחז"ל אומרים על המילה הזאת, להכין הרבה יש, יש יותר עולמות, מוצרותיהם המלא, את האוצר שלהם אני המלא. זה החוכמה נותנת לאדם יכולת, כמו שדיברנו, אנחנו רואים גם כן את הנושא הזה, מאיפה יש לו לראשי ישיבות כסף, זה לא כסף שלהם, הקדוש ברוך הוא דואג. שהם יוכלו למנות את זה. אמנם אנחנו רואים מוסדות אחרים גם יש להם את הדברים האלה, אבל זה אולי יותר קל להבין. אנשים רוצים כבוד, אז הם נותנים לאוניברסיטה הרבה כסף. אבל בעולם התורה פחות מקבלים כבוד, אז זה רצון אמיתי, פנימי יותר. אבל הקדוש ברוך הוא, אני אדאג שגם רוצה יותר ממלא. טוב, זה, הגענו עד כאן.